אם הייתי שר ביטחון, כבר הייתי מחסל חמאס. ליברמן, אתה שר הביטחון, למה אתה לא מחסל את חמאס? אם הייתי ראש ממשלה, כבר הייתי מחסל חמאס. ליברמן, אתה ראש הממשלה, למה אתה לא מחסל את חמאס? אם הייתי נשיא ארצות הברית, כבר הייתי מחסל חמאס. אם הייתי שי חי, לברדור ענק, חליסי, אלוהים. ליברמן, בחייאת רבאק, אתה אלוהים! למה אתה לא מחסל את חמאס? אה... 예... נסתרו דרכי ה'